היום יום חמישי, 7 ליולי 2022. בואו תראו מה אני וארז הצלם תפסנו היום, חביבי. בקטנה עוד פעם היום, חביבי. בקטנה! איזה דייק. איזה יופי. איזה מושטים. איזה מושטים. איזה פלטות. מושט לבן יפה יפה. חביבי! איזה פלטות. איזה יופי, יופי, יופי. וקרפיון! עלה לנו. חביבי! בלטאווה. חג שמח. מועדים שמחה וססון.